עמית בשבילי זה אשכרה הבית שלי. עמית זה חבורה של אנשים שזכיתי להכיר, שחולמים טוב, עושים טוב, רוצים טוב, רוצים לשנות דברים, תמיד באווירה של חדשנות, באווירה של לחלום קדימה. אני הכי אוהב בבית הילד את הילדים. זה מצחיק להגיד, זה בנאלי, זה הדבר הכי פשוט, אבל זה מה שמחיה את העבודה. לנהל בית ילד בשבילי זה להיות קודם כל אבא. אנחנו חיים פה, נושמים את הילדים. להיות אבא של הצוות, להיות אבא של הילדים, זאת זכות ענקית. חינוך זה למצוא את הממשק בין החלום של האדם, בין הכישורים שלו, היכולות שלו, להוצאה שלהם לפועל. אין כמעט רגע ביום שהוא לא הרגע שאתה אומר, בשביל זה באתי. שאתה בכל רגע נתון שרואה חיוך אמיתי של ילד, שפתרת מהבעיה הכי קטנה בעולם של להשיג לו כדור לפינג פונג, שזה מה שמעסיק אותו, ועד ללמצוא את המקום הבא שהוא יהיה, ולהצליח במבחן, ולקשר אותו יחד עם המשפחה שלו חזרה. אני מאמין שוב בחינוך של חנוך הנער על פי דרכו. אני מאמין שילד סקרן, במקום ללמד ילד נתונים, הייתי מלמד ילד לרצות ולשאוף לידע, לחלום. אז הילדים בבית הילד מגיעים עם רקע מאוד מורכב. אי אפשר לטטא את העובדה הזאת. אנחנו פה בשביל לחלום בשבילם. אחד הדברים שמיוחדים פה זה באמת הצוות, שבוחר כל יום לקום מחדש ולבחור לחטוף כל יום את כל אותו רקע, את כל אותם חוויות קשות של ילדים שעברו בחיים, ולבחור עוד פעם ועוד פעם לחזור למקום ולתת את כל מה שיש להם, זה בעיניי אנשים קדושים. ללא ספק, עוסק במוזיקה. היום אני גם חזן בבית כנסת. אני מאוד מאוד אוהב מוזיקה. אני מחובר פה גם לחוגי המוזיקה של הילדים, הפקה מוזיקלית. עוד יש לי חלומות קטנים, גדולים, אבל תמיד אני אומר שאם לא הייתי עוסק בזה, הייתי מאוד רוצה לעסוק במוזיקה. רגע, איך היה הקפה? תן לי רגע. בסדר.